שלום לכל חברי הפורום משקיע נדל"ן, אייל טרופן, My Property Funding באזור סיאטל בארצות הברית. אני היום מסייר בנכס שאחד הבילדרים שאני עובד איתו סיים כרגע לבנות בעיר בשם בלוויו. קצת פרטים על העיר בלוויו, זאת אחת הערים המתפתחות ביותר פה באזור. אמזון, אחרי שהם ביטלו את העסקה שלהם של Headquarters 2 בניו יורק, החליטו להעביר כמה מהחטיבות שלהם לעיר בלוויו. הם רכשו מגרש שעליו הבנייה מתקדמת בקצב, התחילה ממש לפני כמה שבועות וכבר השלד מתנסה שם לגובה של איזה 6-7 קומות. זה הולך להיות אחד המגדלים הגבוהים ביותר בדאונטאון בלוויו. הם הולכים להעביר לפה כמה עשרות אלפי עובדים מסיאטל, וגם כמובן שחלק מהם יהיו עובדים חדשים שהם שוכרים. סיאטל עצמה הולכת ומתייקרת, אז הרבה אנשים גרים בפרברים. בלוויו זה אחד הפרברים היותר יוקרתיים לגור בהם. אם אני מסתובב טיפה לכיוון הזה, אני חושב שאתם כבר יכולים להתחיל לראות את הדאונטאון ואת הנוף שנשקף מהבית הזה. הבנאי, אגב, אתם תראו את בסיור הזה את האיכות המאוד מאוד גבוהה של בנייה. זה בית של מעל 5,000 square feet על מגרש של מעל 7,000 square feet. הולך לעלות לשוק בשבוע הבא $3.5 מיליון. אם מישהו עובר לאזור ורוצה לקנות, אז כמובן שהוא יהיה זמין לקנייה. ומעבר לזה, הבנאי רכש מגרש באותה שכונה, זו שכונה שנקראת מיידנבאואר, היא ממש במרחק הליכה מהדאונטאון.